כל עזה וכל ילד בעזה צריך למות מרעב. בושה וחרפה שבכלל במדינה שלנו מדברים על ילדים רעבים בעזה. בושה וחרפה שאנשים בחודשים בודדים שכחו מה עברנו פה ב7/10. כל עזה וכל ילד בעזה צריך למות מרעב. כי מה שעושים עכשיו העזתים לחטופים, הם מרעיבים אותם ומתעללים בהם. ואל תשכחו שילד שנמצאים בעזה וחונקים ומרעיבים את החטופים, הם פעם היו ילדים. בעזה הם בלתי מעורבים. כל התמונות שאני ראיתי והסרטונים שלצערי בהם אני צפיתי, זה אזרחים לא מעורבים, לא חמאסניקים, שקיבלו עם סוכריות ובקלאות גופות של חטופים וחטופים חיים, ושמו אותם בתוך הבתים, שמרו עליהם, בזמן שהם אוכלים והחטופים רעבים או מתים רעבים. אז אם מדברים על רעבים, שידברו על חטופים רעבים או על הורים רעבים, שכל החיים יהיו רעבים לראות את הילד חוזר לחיים. לא למדנו מעמלק שהשארנו זכר ממנו, ואם הפעם יישאר זכר מהם, 7 לאוקטובר יחזור עם ספרה של שנה חדשה. אני לא מרחם על מי שלא רחם על הילדים שלנו. אני לא מרחם על מי שבעוד כמה שנים יגדל ולא ירחם עלינו. אין בי טיפת חמלה על מי ששפך דם של יהודים שלא עשו לו רע. אנס, רצח, שרף, קראת איברים ועשה תמונות עם איברים כרותים. עשה מעשים של חיות לא עושים. רק מטומטם ערב רב, שונא ישראל, מרחם על המחבלים הבאים, למרות שהיום הם קטנים, והלוואי רעבים. מי ייתן ימותו מרעב. ולמי שיש בעיה מה שאמרתי, זה בעיה שלו. אף אחד לא ריחם על מאות יהודים שבסך הכל באו ליהנות. אף אחד לא הרגיש חמלה ורחמים עליהם. אחד הסיפורים המזעזעים זה שהושיבו זוג הורים ב7 לאוקטובר וירו בילדים ושחטו את הילדים מולם, ואז אותם, עליהם אני מרחם, לא על ילדים שמחר יהיו מחבלים.